הלו? רותי? רותי, שלום. היי, רותי. מי זה? אפשר את רותי שיטרית? מי מדבר? כן, שי. מהרדיו, פה בשידור, לגבי הסכומים, הכסף. מגה. מה? מה? מגה. בוקר טוב. רותי? כן. שלום, בוקר טוב לך. מה שלומך? איך את מגיבה ככה למה שפורסם היום אתמול? זה שי ודרור? נכון, כן, ואורי כן. וקופצ'קה. אנחנו כן. בשידור, 3 מיליון שקלים. ואני גם רוצה לזכור את שירותייך. זה אבל רגע, זה תכף רוצה. תראה, כן. פה, תראו, למען האמת, אתם תופסים אותי. אבל בוא, נלך איתכם, למה אוקיי, יאללה, תזרמי אוקיי, איתנו, 3 מיליון שקלים. 40,000 שקל בחודש על ייעוץ. איזה? 100,000 שקל, איפה 40,000 שקל? בחודש. לצערי, לא יודעים לעשות את ההפרדה בין יחסי ציבור לפרסום. עבדנו שני משרדים, המשרד שלי והמשרד של מכאן, כאשר 80% מהעבודה מכאן עשו, ואנחנו עשינו 20%. אנחנו כן. עשינו את מגה בעיר, עשינו את יו, עשינו את יופון, עשינו את, והרבה מאוד, תתי רשתות, עשינו את רפתיו, עשינו את... כן, כן, אבל למה כל הכסף הזה הגיע דווקא אלייך, ואת במקרה... אשתו של שיטרית. אוקיי, אז בואו תראה, בואו נשאיר את מאיר בצד. מה לעשות? לא, אי אפשר להשאיר אותו בצד, אי אפשר. אם הייתי גבר, אף אחד לא ימי. רגע, אבל הייעוץ לא כל כך הצליח, הרשת לא הצליחה בסופו של דבר. לא, אבל תראה, אני לא דירקטורית, ואני לא מנהלת. אני בסך הכל יועצת תקשורת, כמו עשרות ספקים. אני מבינה את הכל. אבל אני לא אשמה, אני בסך הכל לא דירקטורית, את יודעת מה, את לא אשמה, בואי תהי עכשיו, תעשי את הצעד המתבקש, תגידי אני מחזירה את הכסף. תגיד לי, אתה מבין מה אתה אומר? תגיד לי, אתה יודע איזה סכום זה להחזיר? תחזירי חצי, חצי. רותי, שלום, זה גבי גזית, אני נכנסתי לבקר עכשיו. הוא התפרץ לעוד פעם. גבי השתלט על השידור. לא, אני רק רוצה... אתם זוכרים שהיה פעם את הנחש צפה? אני רק רוצה להגיד לך משהו. באיזה שידור. כל המניע של השיחה הזאת זה קנאה איומה. של שטרנים עניים שלא מקבלים מספיק משכורת. והם קראו שאת עשית כסף, והקנאה שלהם בוערת. אני יש לי את התלושים של מגה שאני עכשיו לא יכול להשתמש בהם. והם חיפשו אייטם טוב, והם אומרים גם אנחנו היינו לוקחים 400 אלף שקל אם היינו יכולים. אם היה אפשר, היינו אומרים לא. זאת הבעיה. אבל גבי, אני רוצה... ניסים, בוא, ניסים. יש מסיבת עיתונאים. רגע, ניסים, קדימה. רגע, חכי, ניסים ישאל, בוא. ונתן זהבי בזה. בוא, יש מסיבת עיתונאים עם רותי. רותי שיטרית. הנה, גם ניסים, תן לו עוד שזה אוזניות. רותי. כן, כן. שאלה ראשונה, ומרקחת. רותי שיטרית, בבקשה. הפרסום הזה עשה לך עוול, באמת? כן. שאלה טובה. מה? איך אני לא שאלתי את השאלה הזאת? עוול מאוד גדול. אני אגיד לך, תראה, עוול מאוד גדול. מדוע? מדוע? אף אחד לא נתן לי אפשרות להסביר. וגם אם אנחנו הסברנו אתמול על אחת כמה וכמה, בכל זאת פרסמו, אחרי שהסברנו את כל ההסברים, ואחרי שהראינו והסברנו... אבל עובדתית זה נכון, נכון? כן, בטח. הסכומים נכונים, זה ברור. אז מה לא הבנו? רינה, בבקשה. רותי שיטרית על הקו. בבקשה, רינה, בשאלה. מה היית שואלת אותה? בבקשה. רינה, שאלה אחת מהר. שאלה אחת. שאלת היום שלך לרותי שיטרית. למה דודי וייסמן נתן לעדיפות כל השנים? אוקיי, אוקיי, הלאה, עד שמישהו שואל שאלה טובה. זה יישאר באוויר, תודה רותי שיטרית, רינה מצליח, ניסי משאל גבי גזית ומועדון ארוחת הבוקר. גושת העיתונות כאן היה. סוף שבוע מצוין.